אוקיי, המטרה תהיה לדבר על משפט הפונקציה ההופכית. משפט הפונקציה ההופכית שאומר לנו, יש לנו נקודה a ב-rk, ויש לנו פונקציה f שמעבירה מ-rk ל-rk. אז אם אנחנו מסתכלים על זה, אז הנה לנו הנקודה a, כן, עם rk, ועכשיו f מעבירה את זה לאיזשהו rk אחר. שימו לב שהטווח והתחום של f הוא מאותו מימד, אותו rk. עכשיו, אנחנו אומרים שיש סביבה, אנחנו מסתכלים על סביבה v, סביבה פתוחה של הנקודה a. אז הנה לנו הסביבה v והנקודה a כאן. ואנחנו אומרים ש-f מוגדרת וגזירה, נעשה את זה ככה, מוגדרת וגזירה באותה סביבה שדיברנו עליה ב-v, פה f מוגדרת וגזירה, ובנקודה a עצמה f גם גזירה ברציפות. אז פה בנקודה a f גזירה ברציפות. אוקיי, עכשיו אומרים לנו שאם הדיפרנציאל של f בנקודה שמעניינת אותנו, באותה נקודה a, הפיך, מה זאת אומרת שזה הפיך? זה אומר שהדטרמיננטה של הדיפרנציאל של a לא שווה 0. אם זה מתקיים, אז אנחנו יכולים לומר שקיים כדור פתוח, קיים כדור פתוח שנקרא לו b, שהוא מוכל בתוך v סביב a מן הסתם, לא, סביב a. אז רק בוא נראה, הנה יש לנו v והנה פה יש לנו b, שזה הכדור הפתוח סביב a, והנה הנקודה שלנו a. קיים לנו כדור פתוח, כך שהכדור הפתוח הזה בעזרת f מקיים כמה דברים מעניינים. אחד, f של b זה סביבה פתוחה, זאת אומרת שאנחנו מעבירים פה עם f ל-fb, כל זה פתוח. ורגע שנייה, ודבר נוסף, אנחנו רואים שהפונקציה על הקטע הזה b היא חד חד ערכית. ואנחנו מתחילים לאסוף מאפיינים על הכדור הפתוח סביב a. דבר נוסף, עכשיו אנחנו נסתכל על הפונקציה ההופכית, ונאמר שהפונקציה ההופכית הפונקציה ההופכית שעוברת מ-f של b לחזרה ל-b, היא גזירה באותה קבוצה שיצרנו, בקבוצה הפתוחה הזאת, בקבוצה f של b. אוקיי? זאת אומרת, שימו לב איך בנינו את הדבר הזה. הסתכלנו על נקודה a, והסתכלנו במקביל על פונקציה f. בנינו סביב a סביבה פתוחה v, ואמרנו ש-f תקיים f שהיא מ-rk ל-rk, אמרנו ש-f תקיים כמה תנאים בסביבה הפתוחה הזאת v. אז ב-v עצמה היא תהיה מוגדרת וגזירה, וב-a הפונקציה f תהיה לא סתם גזירה, אלא גזירה ברציפות. ואז אמרנו שאם הדיפרנציאל בנקודה הזאת הפיך, או הפונקציה הזאת הפיכה, כלומר הדטרמיננטה לא אפס, אז הסקנו שקיים לנו איזה כדור, קראנו כדור פתוח, קראנו לו b, שבכדור הפתוח הזה הפונקציה f מקיימת כמה דברים מעניינים. ושוב פעם בוא נראה אותם כדי להבין. הפונקציה f לוקחת אותנו לאיזשהו אזור שנקרא fb,
שה-FP הזה מקיים כמה דברים. הוא פתוח. הפונקציה על הקטע B הזה היא חד-חד ערכית. אז חד-חד ערכיות של F שלוקחת אותנו ל-FB. ובנוסף, אנחנו יכולים להסתכל על הפונקציה ההופכית F קטע B מינוס 1 שעוברת מ-FB חזרה ל-B, היא תהיה גזירה בקבוצה הפתוחה B. כלומר, גזירה פה שזה F של B. יפה. עכשיו, זוכרים שדיברנו על הנקודה A? יש עוד דברים מיוחדים בה. אם אנחנו נסתכל על לאן הפונקציה F לוקחת, נגיד לפה, את A, קרא לזה F של A, אז אנחנו יכולים לומר ש-F מינוס 1 של B, מה קורה ל-F בנקודה A? מה אמרנו שקורה ל-F בנקודה A? אמרנו ש-F בנקודה A היא גזירה ברציפות. אז גם עבור הפונקציה ההופכית, F ההופכית, איפה היא תהיה גזירה ברציפות? היא תהיה גזירה ברציפות לא ב-A מן הסתם, אלא ב-F של A. ב-F של A. ואם F, זוכרים מה אמרנו שמתקיים ש-F עושה ב-V? אמרנו שב-V F מוגדרת וגזירה. אז אם F לא סתם מוגדרת וגזירה ב-V, אלא גזירה ברציפות ב-V, אז מה אנחנו נוכל להסיק על הפונקציה ההופכית? אז הפונקציה ההופכית שלנו, F ב-B מינוס 1, גם כן תהיה גזירה ברציפות. אבל איפה היא תהיה גזירה ברציפות? היא תהיה גזירה ברציפות בקבוצה הפתוחה, F של, שימו לב, של B, לא של V, של B. אוקיי? פונקציה, המשפט הזה קצת מורכב, אז בואו ננסה להראות שוב. אז התחלנו מאיזושהי נקודה A. הקפנו אותה באיזושהי סביבה פתוחה V. הסתכלנו על פונקציה, כן, אנחנו הולכים להסתכל על פונקציה הופכית, מ-RK ל-RK. אמרנו שהפונקציה הזאת מוגדרת וגזירה בסביבה הזאת V. ובנקודה A מתקיים משהו מיוחד, היא גזירה ברציפות. ואז אמרנו שאם הדיפרנציאל של F בנקודה A, אם ניקח את הדטרמיננטה שלו ונקבל שהוא לא 0, כלומר הפיך, אז אנחנו אומרים שסביב A קיים לנו איזה כדור, כדור פתוח שקראנו לו B. שמה שקורה עם הכדור הפתוח הזה, אני אסרט את זה שוב כאן, B ו-A, הפונקציה F לוקחת אותנו לסביבה שאנחנו קראנו לה F של B. שבזכות העובדה שהדיפרנציאל לא 0, אמרנו שאנחנו יודעים כמה תכונות שנובעות מכאן. אנחנו יודעים ש-F של B היא חד-חד ערכית. זאת אומרת שהפונקציה הזאת שלוקחת היא חד-חד ערכית. אנחנו יודעים דבר נוסף, שהקבוצה FB היא קבוצה פתוחה. ואנחנו למדים על מה קורה עם הפונקציה ההופכית. F מינוס 1 B שלוקחת אותנו מ-FB ל-B. מה אנחנו למדים עליה? אנחנו למדים שהיא גזירה בקבוצה הפתוחה הזאת B. עוד אנחנו מסתכלים על הנקודה עצמה ואומרים, הנה לנו F לקחה את הנקודה A ל-F של A. ב-F של A, זוכרים ש-F גזירה ברציפות בנקודה A, אז F של A, מה אנחנו יכולים לומר עליה? שהפונקציה ההופכית שלנו גזירה ברציפות בנקודה הזאת. ב-F של A, F מינוס 1 גזירה ברציפות.
ואם אנחנו, פה יש את המשחק עם ה-V ועם ה-B, ואם F גזירה ברציפות, שימו לב ב-V, אם F גזירה ברציפות ב-V, בקבוצה התוכה הזאת, אז הפונקציה ההופכית שלנו, גזירה ברציפות, שימו לב, בתוך הכדור שמוכל ב-V, ב-F של B. אוקיי, זאת אומרת שבהינתן כמה תנאים, נקודה, סביבה ודיפרנציאל שלא שהופכי, כלומר שהדטרמיננטה שלו לא מתאפסת, אנחנו יכולים לומר כמה דברים על איזושהי סביבה סביב הנקודה הזאת, ועל הפונקציה ההופכית לה שתקיים כמה תנאים שהם תנאים שיכולים לעזור לנו, כמו למשל גזירות ברציפות בנקודה F של A, גזירות בקבוצה הפתוחה הזאת, גזירות ברציפות, אם אנחנו גזירים ברציפות ב-V, אז גזירות ברציפות ב-F של B של הפונקציה ההופכית, כל מיני תכונות על הפונקציה ההופכית. אוקיי? עכשיו אני יודע שזה משפט מסובך, אבל יש פה כמה עניינים, A, B, V, ה-F שלנו והפונקציה ההופכית, עם קיום תנאים על גזירות ברציפות, רציפות וכו' וכו'. אז זה היה על משפט הפונקציה ההופכית. תודה רבה לכם. אם יש תיקונים מאוד או תוספות, בבקשה לכתוב. זה מבוסס על המשפט הפונקציה ההופכית, מאיך שכתוב בספר של האוניברסיטה הפתוחה. אם יש תיקונים מאוד או תוספות, בבקשה לכתוב. ונראה לי שזה הכל. זהו.